שלום לכולם. אני אנסה בסרטון כאן להראות איך להכין שקפים לקראת הקורס החדש, בעצם בעיצוב עצמי, איך להכין אותם לבד ואחרי זה להעלות אותם למקרן. השקפים שאנחנו מקבלים בתכלס נראים ככה, עם תמונה, שאם אני רוצה להדגיש לעצמי דברים או לתת עליה כל מיני תוספות לקראת השיעור, אני בעצם לא יכול לעשות את זה. כדי לעשות את זה, אני אפתח כאן קובץ של פאורפוינט חדש, שנראה ככה, ואני אעבור לאט לאט על מה אני עושה בעצם כדי להכניס את התוכן שאני מעוניין. אני מתחיל קודם כל למחוק את התיבות טקסט שהם מציעים כדי לעצב אותם תכף בעצמי. אני לוחץ על היקף התיבה ומוחק. אני לוחץ על הוספה, אוסיף תיבת טקסט, ובעצם מסמן אותה פה למעלה. כל התוכן עדיף שיהיה בחלק העליון של השקופית, כדי שיהיה אפשר לראות אותו גם מהחלק האחורי של הכיתה. כאן אני יכול בעצם לכתוב כל מה שבא לי. מה שקצת יותר ככה מתאים בדרך כלל במצב הזה, הוא לעשות copy-paste של טקסטים שאני מעוניין להעלות. פה למשל לקחתי טקסט מחיבור חלק ז' נדמה לי, ויש פה למשל פסקה שאני צריך להגיד עליה די הרבה דברים בכיתה, אז מה שאני עושה זה בעצם להעתיק. פה יש גם כל מיני הערות במערך שאני רוצה להגיד כאן. אז אני בעצם מעתיק את הפסקה הזאת לכאן. אני אמחוק את כל מה שבא לי לכתוב, ואשים אותה פה בפנים. הדבר הראשון שכדאי להתחיל איתו הוא קצת עיצוב, לפני שאני אדגיש פה את הדברים שאני רוצה שיעלו על הלוח ואני רוצה להדגיש אותם לכיתה. אז הפונט שיש לנו בבית ספר הוא דיוויד, אז אפשר להתחיל בזה. אפשר קצת להקטין, להגדיל, איך שמתחשק. אחרי החלק הזה, השקופיות שלנו הן ברקע שחור ובכתב לבן, אז אם אני רוצה להשיג את אותו אפקט, אני בעצם לוחץ כאן על ההיקף של תיבת הטקסט, זה בוחר את כולה, ולוחץ כאן על כתב לבן, מה שהולך להעלים לכמה שניות את כל התיבת טקסט הזאת, ואחרי זה ללחוץ על קליק ימני על עיצוב רקע, ולבחור כאן רקע בצבע שחור. כי הצבע כרגע הוא לבן, אז אני משנה אותו לשחור. אני יכול לבחור החל על הכל, ואז אם היו פה כמה שקופיות, הרקע השחור היה עובר לכולן, ואז בעצם יש לנו שקופית במבנה הרגיל שיש לנו כאן בשיעור. אני יכול גם לבחור כאן את כל הטקסט ולשחק כאן עם הרווח בין השורות, בפסקה, ולעצב אותו איך שבא לי. אחרי החלק הזה, בואו נדבר קצת על איך לשמור את השקופית, ואחרי זה עוד להוסיף לה הדגשות, צבעים, תמונות ומה שאני רוצה מעבר לזה. השמירה כאן היא בקובץ, אבל לא בשמור בצורה רגילה, כי אז אני מקבל מצגת פאורפוינט, שהמקרן שלנו לא יודע בעצם איך לאכול אותה, אלא שמור בשם. בשמור כסוג אני לא בוחר במצגת PowerPoint Presentation, אלא בוחר כאן בקובץ מסוג JPEG, שהמקרן שלנו מסוגל לקרוא, ולוחץ על שמור. אם היו פה כמה שקופיות, אז בכל מקרה התוכנה מציעה לי להעתיק את כל השקופיות, כל אחת בתמונה נפרדת, או רק את השקופית הזאת בלבד, כרגע זה לא משנה שום דבר. שימו לב, מה שאני מקבל כרגע הוא בעצם תמונה, ולא מצגת, שהיא בעצם תמונה בפורמט הרגיל, שאנחנו מכירים, שיצרתי אותה כרגע, בצורה בעצמי. הדבר הבא הוא שבעצם יש פה הרבה מאוד אופציות לעבודה מעבר לכך. מה שאני מוסיף למייל שאני רוצה לשלוח עוד כמה דקות, הוא בעצם כמה אופציות מוכנות שכל אחד יכול לעבוד איתן. שימו לב, אני יכול לעשות דברים בעצמי, למשל להחליט שהחלק הזה הוא חלק שאני רוצה להדגיש אותו, לכולם, ואז להדגיש אותו בכחול, בבולד, בקו, בכל צורה, שאני ארצה, זה די פשוט. אפשר גם ליצור צורות, זה טיפונת פחות פשוט, אז עשיתי כאן דוגמה שכל אחד יכול להשתמש בה, ובעצם לשחק איתה, ולהדגיש כל חלק, בטקסט שלדעתו שווה הדגשה,
ותכף נהפוך את זה לתמונה. אם מישהו רוצה לעשות כמה הדגשות למשל באדום, לחיצה על קונטרול D משכפלת, אוקיי, את אותו דבר שוב, ואני יכול לעשות עוד הדגשה, אוקיי, איך שבא לי. שימו לב, דגש כזה ברקע צהוב צריך טיפה יותר להשקיע, הוא מועבר לרקע, אוקיי, בצורה הזאת. אני אתן דגש צהוב אחד כזה מוכן, אז פשוט אפשר לעבוד איתו. צריך גם להדגיש את הכתב שבתוכו בצבע שחור, אוקיי, ולא לבן, כדי שהוא יהיה בולט יותר. אחרי שהכנתי את מה שרציתי, אם אני רוצה עוד שקופית, הדרך הפשוטה ביותר היא לא לעשות שקופית חדשה ולהגדיר אותה מחדש, אלא ללחוץ על השקופית הקטנה פה בצד ימין למעלה, וללחוץ על קונטרול D, מה שמשכפל את השקופית עוד פעם, ואז שקופית המקור נשמרת. השקופית החדשה, אני בעצם יכול למחוק חלק מהדברים, להקליד כאן כל טקסט אחר שבא לי. שימו לב שהטקסט החדש, שיהיה כאן, הוא טקסט עדיין באותן הגדרות שכבר טרחתי להגדיר, רקע שחור, כתב לבן, וכן הלאה וכן הלאה. אז בעצם ברגע שאתה משכפל את השקופית, אני כבר לא צריך לטרוח בלהגדיר את הכל מחדש. זהו, אני יכול מפה בגדול לעשות פחות או יותר כמעט מה שאני ארצה, למשל להוסיף תמונה, כאן היא קצת גדולה, למקם אותה איפה שבא לי. שוב להכניס עוד טקסט. להכניס עוד טקסט בפנים או לעשות כל דבר אחר כשאני ארצה. שימו לב גם פה למשל, מה שאנחנו מקבלים בסופו של דבר, שוב, אם אני הולך כאן לשמור בשם ושמור סוג כ-JPEG, כאן אני אקבל עכשיו בעצם שתי תמונות נפרדות. וכל אחת משתי התמונות האלה היא תמונה שאני יכול להעלות על המקרן. המקרן שלנו מקרין בצבעים דווקא בצורה יפה, והתמונות בעצם יכולות להיות קצת יותר עשירות ממה שבדרך כלל יש לנו שהוא רק שחור ולבן. אני מאמין שלקראת הקטעים בחיבור זה יכול להיות די נוח בסך הכל. אני מקווה שזה עוזר אפילו טיפה. אם משהו כאן לא ברור, מי שרוצה לשאול אותי אני אשמח. וזהו, זאת התורה כולה. בהצלחה.